בלי יותר מדי רעש וכותרות, פארק ההייטק והעסקים באשדוד הולך וצובר תאוצה. היעד, למצב את העיר בחוד החנית של התעשייה המתקדמת בישראל, באמצעות הקמת מתחם חדיש ומודרני, שיהפוך לעוגן הכלכלי של האזור כולו. מה אנחנו צפויים לראות בשנים הקרובות? ואיזו הזדמנות מסתתרת כאן לחברות ולמשקיעים? יצאנו לבדוק. במשך שנים רבות בעצם אשדוד ניזונה בעיקר מעבודה בתחום הנמל, בתחום התעשייה. אחד הדברים המרכזיים שלקחתי על עצמי זה תחום הפארק הייטק והתעסוקה, כי מבחינתי זה ה-game changer הכי גדול של אשדוד. המטרה בעצם לייצר אקוסיסטם גדול של מעל 600,000 מטר בנוי, שבסופו של יום אמור להביא לפה שחקנים גדולים ומשמעותיים. כל הרדיוס הגדול הזה שחובק בתוכו את אשדוד, אשקלון, גן יבנה, כל המועצות האזוריות, כולם כאן יכולים להתנקז לתוך עיר מטרופולין ולתת מענה של כל מישור החוף לתחום ההייטק ולתעשייה עתירת הידע. זה גם יקל על תושבי אשדוד, כי הם לא יצטרכו לנסוע ולהיות כל יום בפקקים. ואני מבטיח שהתוצאה של זה גם שהרבה מאוד מבני המקום יחזרו חזרה לאשדוד, כי הם רוצים להיות גם בקרבת ההורים שלהם, רוצים לחיות באשדוד. בכדי לייצר אלטרנטיבה איכותית לאזורי התעסוקה